יש עלייה דרמטית, מספרית, בכמות של האנשים שעובדים בתנובה מהמגזר. חשוב מזאת שיש היום הרבה יותר אקדמיים, אם זה מהנדסי מכונות או טכנולוגים, שמועסקים בתנובה בתחומים שונים ומגוונים. אנחנו מעסיקים היום 100 עובדים מתוך 400 עובדים במחלבה מהמגזר הערבי. בהחלט משקיעים ומקדמים חבר'ה מהמגזר הערבי עם הזדמנויות. כדוגמה, אני גם למדתי דרך תנובה קורס פיתוח מנהלים, פעם לא היו את ההזדמנויות האלה. הדו-קיום שאנחנו מחפשים בחוץ, זה נמצא בתוך תנובה. הלב שלי זה תנובה, זה הבית שלי תנובה, זה בית שני. החלום שלי להיות מכונאית האישה היחידה פה ולהתקדם ולהיות מהנדסת. יחד עם משאבי אנוש וקו-אימפקט הצלחנו לאתר מהנדסים וטכנולוגים ובעלי מקצוע מתחומים שונים וגייסנו אותם, הגענו באמת נבחרת מצוינת של אנשים שעובדים היום בתנובה. אנחנו כבר 3 שנים בתוך המהלך הזה. נעשתה פה מהפכה מחשבתית, ארגונית, תפעולית, וההצלחה היא הצלחה גדולה. מאוד גאה שאני בתנובה. אני חושב שזה ארגון מדהים מבחינת המבנה שלו, מבחינת האנשים שיש בו, מבחינת ההשקעה שמשקיעים במשאב האנושי. זה הזמן באמת להוריד את הכובע לאגף משאבי אנוש. זו שנה שנייה ברציפות, ש3 מתוך קבוצה של 15 מצטייני מנכ״ל מכלל עובדי תנובה, הם מהחברה הערבית, וזה מגיע להם בגלל הרצון, המוטיבציה ויכולות מוכחות. וברגע שיש לך את זה בתנובה, זה ממש לא משנה ממאיפה אתה מגיע. הכי משנה לאן אתה חותר קדימה. עובד שמח שמממש את עצמו ומרגיש שהוא מביא את עצמו לעבודה, הוא גם אזרח שמח, ואנחנו נהיה חברה טובה יותר. יש לי מסר מאוד ברור לחברה הערבית. תחלימו, תעיזו, ואתם תצליחו.